תודה רבה ותודה על ההזמנה. ראשית אני מבטיח שאני הולך להרגיז פה קצת את הקהל, אז אנחנו נעשה את זה בכיף, במיוחד את יונה. אני אדבר קצת על הפער הזה שיש בין הדרך שבה הממשלה רואה את המציאות, את משבר הנדלן, לבין סדרי עדיפויות ותפיסת העולם של הרשויות המקומיות. הפער הזה הוא טבעי, הפער הזה הוא נכון, נכון לנהל אותו כמתח, אנחנו תמיד מקווים. אנחנו תמיד מקווים שהניהול של המשבר הזה יעשה בדרך פורה בסופו של דבר, כי זה מה שהמתח הזה אמור ליצור. לפני שעלו את המצגת, אני יכול כבר לגעת בנקודה שעלתה פה, אתה מ-35. גדול המתנגדים שלו יושב פה, כל האירוע של תמ"א 35 מגיע אולי כתסכול של הממשלה מהדרך שבה היא מצליחה לממש את יעדי הדיור שלה. אנחנו בחנו את תמ"א 35 הקיימת, את היעדים שהצבנו לעצמנו לפני שנים. אנחנו בחנו את תמ"א 35 הקיימת, את היעדים שכלולים בה ואת העמידה שלנו בהן. ואני חייב לומר שהנתונים העידו על כשל אמיתי וגדול של המערכת כולה. אנחנו לא מצליחים באמת לממש את יעדי הדיור שקבועים בתמ"א. בהרבה מובנים זה בעצם משבר הנדל"ן. מה זאת אומרת אתה לא מצליח לממש את יעדי הדיור? מה זאת אומרת אם ציפית שהאוכלוסייה תגדל או יחידות הדיור יגדלו בהיקף מסוים ואתה לא עומד בזה, אז בעצם אתה מגיע אל לב משבר הדיור. תכף ניגע בעניין הזה ובהחלט המתח הזה בין ממשלה לאינטרסים לוקליים, פריפריאליים, רשויות מקומיות, מהווה נושא מאוד מהותי בעבודה שלנו. בגדול, כשאנחנו מסתכלים על משבר הנדלן, לתפיסתנו, החלק המשמעותי שלו נובע מהחיכוך הבלתי אפשרי הזה. המערכת הנדלן, מערכת הבנייה בישראל חורקת מזה שנים, בין היתר בגלל האופן שבו מפת האינטרסים בנויה. מצד אחד, ממשלה שמעוניינת בהגדלת היצע, אין לה איזה אינטרס אחר חוץ מלהגדיל היצע של דיור בישראל, ואני מכיר את הביקורת על העמדה הזאת, אבל בממשלה רשמה לעצמה את היעד הזה, להגדיל היצע בשביל למתן את עליות המחירים, אולי אפילו להביא לירידה מסוימת בשלב כזה או אחר, אבל יש אקסיומה ממשלתית שאומרת, בישראל 40-50 אלף דירות בשנה זה מה שנדרש, אנחנו סיפקנו פחות מדי, אנחנו צריכים לגשר על הפער, וזו הדרך... לא, לא, חכה, זה התחלה, הכל פה זה, שים לב, הכל פה אינטראקטיבי. והנה השלטון המקומי. מה בעצם, מה אומר לעצמו ראש הרשות המקומי הממוצע? שמשבר הנדלן אולי הוא חלק מהחיים שלו בבית, חלק מהחיים שלו כאזרח, לפעמים במרכז הארץ חלק מהתלונות של התושבים כלפיו. אבל מה אומר ראש הרשות בממוצע? אומר, אני נבחרתי ואני אמשיך ובחר ומדד, ובצדק הוא אומר את זה, על רמת השירות שלי לתושבים כאן בעיר, על האטרקטיביות שלה. אז זה חיכוך הקלאסי הזה שבו הממשלה רוצה להגדיל דיור מצד אחד, ומצד שני ראש הרשות רוצה לשפר שירות, וכמובן המתח הזה, משום שלפעמים הם האחד על חשבון השני, יוצר את הבעיה. ואז מצטרף אלינו עוד שוק, הנה עכשיו הכל יעצור בבת אחת, השוק הפרטי עצמו, שהוא בכלל מעוניין בהגדלת שיעורי הרווחיות באופן טבעי. שלושת הגלגלים הללו מייצרים את הדירות, בין אם בעולם האיזום והתכנון ואחר כך הפיתוח, השיווק, אבל שלושת הגלגלים הללו רואים ותופסים את המציאות באופן שונה לחלוטין, רמפת האינטרסים שלהם היא שונה לחלוטין. המתח הזה, הכמעט בלתי אפשרי הזה, בסופו של דבר גורם למכונת הנדלן הישראלית לייצר, או לייצר פחות ופחות חומר, פחות ופחות דירות, ומביא אותנו למצב של, כמו שחווינו בשש שנים האחרונות, של כמעט 80% עלייה במחירי הדיור. הדבר הזה ידוע לרובכם, אני מניח שאתם מכירים את זה, מה קרה לנו לאורך השנים, מה שקרה מ-2008, השילוב הזה של מכונה שחורקת, יחד עם ריבית מאוד נמוכה במשק, כמובן, דבר משפיע, יוצרים את ההתנקזות של הכספים אל תוך עולם הנדלן, ובהיצע המוגבל ובחריקות שקיימות לנו במערכת, בסופו של דבר מעלות את המחירים לרמה שאנחנו נמצאים בה היום, וגם דוחפות את המערכת, ואני לא אומר את זה כי אני לא בא לשפוט פה ברמה המקצועית והערכית, אבל דוחפות את המערכת גם לפתרונות בעולם המוגבל של ההיצע, אתם מכירים את זה מצוין, התקשורת מתרכזת בזה, פתרונות המטרה ופתרונות המע"מ, שהם כולם מתרכזים בהיצע הקיים, מה אני יכול לעשות בהיצע, אבל כולם מבינים, שר האוצר בוודאי, שפתרונות העומק נעוצים בהגדלת ההיצע, וזה לא קורה ביום, וזה לא קורה בשנה, ואז יש מתח שנצבר בין המערכת הפוליטית שנמדדת על העניין הזה כאן ועכשיו, לבין הדרכים המקצועיות, ארוכי הטווח שמטפלים בהיצע,
לא ביום אחד. הנה התוצאה של החריקות שלנו, כך נראות סך התחלות הבנייה במדינת ישראל. אנחנו רואים את הבטן הזאת עד השנת 2009 ואת ההאצה שחלה בשנים 10 ו-11 בהתחלות הבנייה. אנחנו חווים גם את הירידות בחודשים האחרונים, מהטעמים שכולכם מכירים, אנחנו מקווים מאוד או בטוחים שהדבר הזה עתיד להשתנות. אותו דבר גם עם גמר הבנייה, שגם הוא אינדיקטור חשוב ביותר שאנחנו עוקבים אחריו, והם עולמים אחד את השני. הבטן הזאת בעצם, סביב הממוצע שנדרש, מייצרת את הקליימקס שאנחנו נמצאים בו היום. למעשה אנחנו בסופה מושלמת בתחום הנדלן, בתחום הדיור, בתחום המחירים, והמתח שתיארתי לכם בין שלטון מקומי לשלטון מרכזי, שתמיד היה קיים, מתחדד מאוד ומגיע לשיאים חדשים בתקופה הזאת שאנחנו חווים, ומוביל לתוצאות שונות, לפעמים גם משונות. שרשרת הייצור היא זו שמלווה אותנו, אתם מכירים אותה מצוין. אנחנו מתחילים מאיתור הקרקע, דרך תכנון, שיווק והיתרי בנייה. אנחנו רואים את שיתוף הפעולה שמתחיל בדרך כלל במדינת ישראל, ביזמים הממשלתיים, במנהל מקרקעי ישראל, במשבש, עובר לשלטון המקומי באמצעות מנגנון היתרים ולעיתים הפיתוח, וכמובן השיווקים עצמם והבנייה עצמה נעשית על ידי השוק הפרטי. קשה מאוד לקיים את השרשרת הזאת תחת האינטרסים המנוגדים שתיארנו, וזה, אם תרצו, אולי האתגר הגדול של מקבלי החלטות בממשלה, בכל המשרדים הרלוונטיים, ברמי ובמשבש, כמובן באוצר, במשרד הפנים. איך אפשר על רקע החיכוכים הללו, על רקע החריקות הללו, כן לייצר את התוצר הזה שיוביל בסוף למיתון עליות המחיר שכולנו חווים. אנחנו רואים פה את היקף השנים, אנחנו מכירים את השנים שלוקח לייצר דירה בישראל. לאחרונה תקפנו את מקטע התכנון עם 5 שנים, אני מכיר את הביקורות סביב העניין הזה. החלטנו להקים ועדה ארצית לתכנון מתחמי דיור גדולים עם סמכויות נרחבות, היא מתחילה את פעולתה כמובן בשיתוף פעולה עם משרד הפנים שמוביל את העניין, שר הפנים, ואנחנו מקווים שנוכל באופן הזה לתקוף את החוליה החלשה של שנות התכנון הארוכות שאנחנו חווים פה לפחות במתחמי תכנון גדולים. מה אנחנו מתמודדים הדבר הזה? בשלב הזה ישנם שלוש תוכניות משמעותיות ביותר בתחום החריקות שתיארתי לכם. ראשית ומעל הכל, ועדיאל אני מניח גם ירחיב על זה, הסכמי הגג, שבעצם המילה סביב הסכמי הגג היא שיתוף פעולה, עבודה לא עם מקלות אלא עם גזרים, שבה הממשלה ביחד עם הרשות המקומית הספציפית מנתחים את הבעיות שיש ברשות המקומית, מנתחים את האינטרסים הממשלתיים באותה רשות מקומית בתחום מצע הדיור, ומוצאים את נקודות האיזון שבהן אנחנו יודעים מצד אחד לעזור לרשות לפתח את האינסטרומנטים שהיא זקוקה להם, והרשות מצידה מספקת משטר היתרים אינטנסיבי שמאפשר לנו להגדיל היצע. זה הסכמי הגג, ואני מניח שעדיאל ירחיב. תימוץ היתרים לראשונה באה ממדינת ישראל לפני כמה חודשים, משרד הפנים צפוי להוציא את החוזר מנכ״ל בקרוב, אומרת לרשויות, הבנתי, נורא קשה לכם היתרי בנייה, וארנונה למגורים היא ארנונה גירעונית ביחס לשירות, תוציאו ותוציאו הרבה היתרים, אנחנו גם נתמרץ אתכם על זה, נשלם לכם כסף על היתר, בין 7,000 ל-12,000 שקלים להיתרים, זה תלוי אם זה להתחדשות עירונית או רגיל, תוכנית שכבר תוקצבה על ידי משרד האוצר, ואנחנו תולים בה הרבה מאוד תקוות, כי בסוף אנחנו מצפים שברשות מסוימת יישב ראש העיר, יקרא למהנדס העיר, קודם כל ישאל אותו כמה היתרים הנפקנו, הוא יצטרך כסף, תמיד ראש העיר צריך כסף, זה כסף לשוטף, לכן זה כסף טוב, זה כסף קל, והוא יכתיב למהנדס העיר שלו, שמע, אני רוצה שאנחנו השנה נגיע לאיזשהו סף מסוים שייתן לי הכנסה כזאת וכזאת. אלה השיחות שהיינו רוצים שיתנהלו בתוך חדרי הרשויות המקומיות ושיאפשרו להשתלבו במאמצים שלנו להגדיל היצע. ותיקון 101 שכבר תואר פה מקודם, שמעצים את היכולת של לפחות חלק מהרשויות להעניק תוכניות, לאשר תוכניות ולקדם בתחומן את הגדלת ההיצע בהתאם לכללים שקבועים בחוק. הוזלת התשתיות היא למעשה פונקציה של הסכמי הגג. הדרך שבה אנחנו עוזרים לרשות מסוימת לקיים תשתיות היא בין היתר המסע. אתה, יונה, עכשיו עושה טריק מספר 1, וזה מוציא מבלנס של הרצאה, זה דבר יפה. תן לי להשלים את התמונה ונפתח את זה לדיון. אנחנו לא כאלה טובים, אני אסביר לכם גם איפה נכשלנו, כי מה קורה בדרך כלל? בערך מגיע נציג של משרד או גוף, הוא אומר כמה הגוף טוב, וכמה הגוף עושה, ואיך אנחנו מוצלחים, ואיך הכל יהיה טוב. זה לא המצב, אני לא מתכוון להציג את זה גם כזה. אני אציג לכם שלושה כישלונות שאנחנו חווים אותן. הראשון הוא עדכון תמ"א 35, נגענו בזה. כן, רצינו להרחיב את הגמישות בתמ"א 35, רצינו שבפעם הבאה שנבדוק את תמ"א 35 ביעדי המימוש שלה, הם יהיו גבוהים יותר בין 25 ל-30% מימוש כמו שהיה בגלים הקודמים של התמ"א, וביחד עם משרד השיכון ורמי ומשרד הפנים, גם הוא,
כן, רצינו להעניק את הגמישויות בתמ"א כדי לאפשר לתוכניות שנמצאות בגבול התמ"א ליהנות מהגמישות הזאת, ואני מדגיש ואומר, ההצעה שלנו קבעה ששימוש בגמישות מהסוג הזה תעלה לדיון במועצה הארצית בעצמה ובכבודה, והיא תאשר כל אחת מהגמישויות, למרות המסע שנעשה בתקשורת לכאורה כאילו סוף עידן הציונות הגיע, לדעתנו לא, ולדעתנו חבל, ואנחנו רואים בזה כישלון, שההצעה החשובה הזאת שעבדנו עליה רבות בסופו של דבר נפלה. אני לא חושב שעדכון תמ"א 35 בדרך שבה רצינו והענקת הגמישויות הייתה מטילה כליה על הפריפריה, הוצגה עמדה אחרת, חלקה גם מבוטאת כאן, ראשי רשויות נוספים, אבל לסבירות עמדתנו, אנחנו צריכים תמ"א 35 שתאפשר פיתוח. היכולת של תמ"א 35 באמת לנתב את המציאות בישראל היא מוגבלת, היא מוגבלת. הממשלה צריכה בסוף להעביר משאבים וכספים אמיתיים לתוך הפריפריה, ולא לנסות לברוח לעולם התמ"א 35 ולנסות לייצר איזושהי עתיד או מדיניות באמצעות כללי התמ"א. ההפך, היא צריכה שהתמ"א הזאת תאפשר לכל אחד מהפרויקטים בישראל, גם אם הוא בתל אביב, ודאי אם הוא בחיפה או בבאר שבע, את הדרכים הקלות ביותר להתממש. ניסיון לאכוף, כמו שנעשה לפני שנים, באמצעות הגבלות רגולטוריות, תמ"איות, תכנוניות, את מציאות ההתפתחות הדמוגרפית בישראל, הוא ניסיון שלא צלח. אולי הוא יצלח בעתיד, אולי אין דרך אחרת שהוא יצלח בעתיד, אני לא סבור שהמשמעות היא איבוד הגליל והדרום, אבל העובדה היא שאנחנו עדיין חווים חלק מהמשקעים שקרו בביטול תוכניות אינטנסיבי שנעשה בשנת 2008, סביב שנת 2008 במרכז הארץ, ומה אנחנו עושים היום אם לא מנסים לשקם ולאושש חלק לפחות מהתוכניות שב-2008 כבר עמדו על סף אישור, ובעקבות המדיניות הזאת שאנחנו חווינו גם בוטלו. הרפורמה בארנונה קריטית, ועדת ברזילאי הוקמה ב-2006, חלקכם מכירים, כלום לא קרה עם זה עד היום. חשוב ביותר לייצר או לפרוץ את האנטיגוניזם שיש בשלטון המקומי כלפי מגורים, שנובע בחלקו לפחות ממבנה ארנונה. ברגע שהארנונה למגורים היא גירעונית, ודאי שתמצא את עצמך כשלטון מקומי לעומתי, במקרו, לא כל אחד, אבל במקרו. רפורמה בארנונה זה דבר חשוב ביותר, גם ברמה הבירוקרטית מול האזרח, יוקר מחיה, פישוט הארנונה. הדברים הללו, אנחנו רוצים להעלות אותם על שולחן המנתחים בקרוב ביותר. שר הפנים החדש צפוי להיכנס לתפקידו בימים הקרובים, ומשרד האוצר צפוי להציג לו את ההצעה הזאת, כי זה פרוגרטיבה בסוף של שר פנים ושר אוצר, לבוא ולהתחיל לקדם באינטנסיביות את הרפורמה החשובה הזו, שבסוף לא נתנו לה מספיק דגש גם ברמה הנדלנית שלה. לרפורמה בארנונה יש משמעות נדלנית גדולה ביותר. ומעל כל אלה, קצב השיווקים. משרד האוצר, ממשלה כולה דרך אגב, מקצה מיליארדים לפתרון בעיית הדיור. זה לא דווקא משתקף בתקציב ההוצאות, חלקכם מכירים את זה, זה דווקא בעולם של השמדת ערך קרקע, בעולם של ניתוב הכנסות מתוך רמי. אבל נדמה לי שהנה, אם בפאנל כזה בזמנו נציג משרד האוצר היה עולה, או בפאנלים דומים, היום מתיחים בו מיד, אתם ומשרד האוצר, אתם מחממים את משבר הנדלן, אתם נהנים מהכנסות, אתם נהנים מהכנסות מרמי והכנסות ממיסים. אני חייב לומר לכם, כמי שעולה לא פעם לפאנלים מהסוג הזה, האמירה הזו לפחות כבר ירדה מהשולחן. ביהוק או ביקוק היא ירדה. אף אחד כבר לא יכול באמת להאשים את המשרד האוצר, דרך אגב זה אשמת שווא, זה מעולם לא קרה, שהוא רודף אחרי הכסף ולכן מחמם את מחירי הנדלן ונהנה מהעניין. האוצר למעשה השמיד את כל הערך שלו מרמי בשנים הקרובות, או פועל בעצמו כדי להשמיד את כל הערך שהוא יכול כבעלים לקחת מרמי. בין אם זה במחירי המטרה, כמובן במחירי המע"מ, אנחנו מכירים את זה, בין אם זה בהסכמי הגג שהמשמעות שלהם בסוף שההכנסות שלנו מרמי יפחתו, משום שהוצאות הפיתוח עולות, במחירי הקרקע יורדים, ובוודאי בהסכמי פינוי מחנות שכבר חוללנו, והאלה שאנחנו גם צפויים לקדם באינטנסיביות בקרוב. כל אלה למעשה במקרו, בשנים הקרובות צפויים כמעט למחוק את כל הוצאות או כל העברות הבעלים שמהם היא מעביר לממשלה, וטוב שכך. ההכתבה של ממשלת ישראל, של שר האוצר, הייתה לא לראות בקרקע כמשאב למקסום הרווחים או מקסום התקבולים לממשלה, אלא כמשאב להורדת מחירי הדיור, ומעבר להצהרות, האמת היא שזה גם תמיד היה. כלומר, אני לא חוויתי מעולם באוצר שיחה עם שר האוצר, שקרא עליי, לא בשנים הקודמות גם, ואמר, תגיד, כמה אנחנו נקבל השנה מרמי? זה לא היה המצב, למרות שבתקשורת הוצג המצג הזה. בכל מקרה, מעבר להצהרות, גם המעשים של החודשים האחרונים, של השנים האחרונות ושל החודשים הקרובים, מעידים יותר מהכל שלא כאן מצוי העניין. מדוע עדיין אנחנו חוטבים את קצבי השיווק כמו שיש? היינו ב-2012, 2013 ו-2014 סביב 40 אלף השנה, ואולי עד יהיה לפרט על זה, אנחנו נהיה קצת יותר מ-40 אלף, אבל אנחנו לא ב-60 או ב-70 או ב-80 אלף כמו שהיינו מצפים, אנחנו לא שם. ופה עולה רמת תסכול כבדה, משום שהמשאבים מוקצים לעניין,
בין היתר זה מגיע מהעניין שאין חומרי גלם לעבוד איתם, בין היתר זה מגיע מהגבלות של תמ"א 35, בין היתר זה מגיע מתוך כשלים של בתי קברות, של מטשים, של מחלפים. הוועדות המחוזיות עם השנים, וגילה יושבת פה, הלכו וצברו לעצמן תזה שהוועדה המחוזית אחראית על עולם אוטופי, תכניס את הכל שם. אנחנו נצרנו את עצמנו לאחרונה עם דרישה להכניס בטאבה מתנס. בטאבה! הדרישה הזו בסוף הוסרה. עכשיו, זה לא מגיע שאנשים, בגילה פה, אני לא אמרתי שמתנש זה מתנס, אמרתי מול מה אנחנו חווינו שהתמודדנו לאחרונה, אולי קובי מכיר את זה. חשוב ביותר מתשים, חשוב ביותר המחלפים, אבל בוא נשאל את עצמנו רגע בתו דיון, לא גילה. בסופו של דבר מתנהל דיון באיזושהי ועדה מחוזית, לא של גילה. ויושבים שם קבוצה של אנשים, ומכתיבים שהמחלף יהווה תנאי לשיווק. מי יושב ומגדיר את המשמעויות של המחלף הזה? מי קובע אם זה יהיה מחלף ב-100 מיליון או בחצי מיליארד? מחלף. בדיון הזה למעשה לפעמים נופלות החלטות במאות מיליונים. אין שום אפשרות אחרי זה לשנות תמ"א. או יגידו לך, אתה יכול לשנות, אבל זה ייקח שנתיים, תקן את התב"ע. מה אנחנו עושים? הרמנו דגל לבן כבר. הרמנו אותו. פנינו לכל המחלפים הללו, הסכם נתיב לדירה, לוקח 40 מחלפים בישראל, ב4.5 מיליארד שקלים שהקצינו לעניין, כדי לפתור את העניין הזה. אנחנו יושבים עם רמי ומשבע של המטשים בדרום השרון, ובדרום עצמו, ובאיילון, ומתקצבים את המטשים. בסופו של דבר מקצים את המיליארדים הללו כדי להסיר את החסמים, אבל כל אלה מעיבים עלינו, גם אחרי התקצוב. התסכול הוא שגם אחרי שאתה מתקצב את הבעיה, יש עוד זמן רב שזה מחלחל למטה וגם מוסר באמת. חלק מהביקורות וחלק באמת המציאות שלדעתנו צריכה להשתנות ולא נמצאת בשיווי משקל. דרך אגב, שורשיה, אולי במהפכה, חלקה לפחות במהפכה המשפטית, יש גם איזשהו עניין של בו שורש העניין נוגע בחוות הדעת האולטימטיבית שלא ניתן להורות לנציגי הממשלה שיושבים בוועדות המחוזיות, לא ניתן להראות להם הוראות. מנכ״ל משרד הממשלתי, שימו לב, לא יכול להורות לנציגו בוועדה המחוזית להחליט אחד או שתיים. זה השטח. את המציאות הזאת אנחנו רוצים להחליף. עכשיו זה גם נתקן בהמון ביקורת. גילה, תגיד לכם את הביקורת. ודאי. בסופו של דבר, מה יודע מנכ״ל משרד התחבורה, ידידי הטוב, על בעיית המחלף בסביב הכניסה לראש העין? אבל זו המציאות שאיתה אנחנו מתמודדים, ולרשון, אנחנו רושמים לעצמנו את המטרה, וזה בעצם, הדובר אחריי הוא עדיאל, הוא האיש. אנחנו חייבים להגיע ל-50, 60, 70 אלף יחידות דיור משווקות בשנה. זה הדרך. זה הדרך שמחירי הדיור יגיעו למקום שהם צריכים להגיע, והדרך לשם עוברת בין היתר בעשרות החסמים הללו ובפעולות ביחד עם השלטון המקומי. מבנה השלטון המקומי, וזו הנקודה האחרונה לגבי האתגרים שלא הצלחנו, הולך ומתערער. הפערים בין רשויות הולכים ונסברים, יש רשויות שהולכות ומתחזקות מאוד, יש רשויות שהולכות ונחלשות. לכן קבינט הדיור בין היתר רוצה להקים פול מיוחד של עזרה דווקא לרשויות ערביות, דווקא לרשויות החלשות יותר, כדי לצמצם את הפערים. זה בסוף נוגע לא רק בסוגיות מוניציפליות, אלא במבנה החברה הישראלית, בפערים שהולכים ונצברים בה, ואני חושב שלא נקדום מספיק שהפערים בחברה הישראלית, חלקם הלא מבוטל נעוץ, גם בפערים שהולכים ומתרחבים בין רשויות מקומיות, וזה אתגר שאני חושב שאנחנו רושמים אותו לעצמנו. מולנו שלטון מקומי, ואני אומר את זה בקצרה, פרגמנטציה מאוד, רשויות קטנות, לעתים עם מקורות הכנסה מאוד דלים, אני לא מדבר על עירייה כמו חיפה, ירושלים, תל אביב, באר שבע, בסוף יש 254 רשויות אחרות. יש עשרות אלפי יחידות דיור שם. הם הרבה פעמים עם סמכויות מוגבלות בגלל אפשרויות ההסמכה שאתם מכירים בתיקון 101. הם מוטות לטובת פיתוח עסקי. בסוף הרשות הערבית, החלשה או כל רשות אחרת רוצה את אזור התעשייה, זה מה שהיא צריכה. לא עוד מגורים. ולעיתים לצערנו גם הם יכולות ביצוע דלות. אותם פוגשת בסוף הממשלה. אז לעתים היא עושה סטייפ אין ולוקחת את המקום במקום הרשות המקומית. פעמים רבות היא לא יכולה. בסוף יש פה עניין של מבנה דמוקרטי, של קהילה, של קהילתיות. אבל האתגר הזה לא מרפא את ידינו. אנחנו כן סמוכים ובטוחים שבשיתוף הפעולה, כי זה מילת המפתח, של רמי, משבש, אוצר וגם שלטון מקומי בסופו של דבר, אנחנו נוכל לכל הדברים הללו. וכל החסמים שאנחנו מסירים בסוף ייתנו את תותיהם. לא בשבועות ולא בחודשים, אלא בתקופה של שנים. זה לא יכול להיות אחרת, זה פיזיקה. עכשיו השאלה היא רק המתח הפוליטי גם שנצבר כתוצאה מעליית המחירי הדיור בטווח הקצר. עכשיו התקשורת מאוד עסוקה בטווח הקצר, מה קורה מחר בבוקר, מה קורה עם הטבות המיסוי השונות, מה קורה עם שיטת המכרזים השונה, זה טבעי. אבל בסוף זרמי העומק הם אלה שיכוונו את זה, בסוף אם אנחנו נקדיש את המיליארדים כמו שאנחנו מקדישים, אין ברירה אחרת, לכן כגורמי מקצוע. אנחנו סמוכים ובטוחים שמגמת עליית המחירי הדיור בדרך להיבלם, אין דרך אחרת, אתה לא יכול להיות אחרת, היא חייבת להיבלם וגם ההיצע יגדל בהתאם.
פנים לעתיד, כדי לסיים, תמיד טוב לסיים פנים לעתיד. איחוד רשויות, מטרה גדולה מאוד של משרד האוצר מול שלטון מקומי, חלקו מופיע פה. זה ידוע, זה שנים, זה מאוד פוליטי, אבל זה גם מאוד חשוב בסופו של דבר. בימים האלה מתנהל מגעים סביב איחוד שכולכם מכירים, איחוד גדול וחשוב בין שתי רשויות במרכז הארץ. אבל נדמה לנו שהאיחוד רשויות לא משפיע רק על האופן שבו מנוהלת רשות מקומית, הוא יכול להשפיע על האופן שבו מתנהלת התחבורה בה והביוב בה, וכמובן הדיור בה, ולכן יש לנו עניין רב באיחוד רשויות, וכשאני אומר עניין רב זה לא כצופים מן הצד, עניין רב זה השקעת משאבים ממשלתיים בקידום איחוד רשויות. רפורמה בארנונה, כפי שציינתי, חשובה ביותר ואנחנו רוצים לקדם, וצמצום הפערים בין הרשויות המקומיות. שלושת האתגרים הללו בשלטון מקומי בסופו של דבר יאפשרו לנו להתמודד ביחד עם הסרת החסמים שתיארתי לכם והמיליארדים שנקדיש, גם עם החריקות הטבעיות, האינרנטיות שקיימות בתוך המערכת בין יזמים, שלטון מקומי וממשלה. תודה. ממשה בחוסר. תמ"א 35 קבעה יעדים למספר תושבים ברשויות מקומיות, בין השאר. במחוז תל אביב כולם עברו את היעד ב-2012, הם עברו את היעד של 2025, אז ככה ש... וזה גם אמור לגבי ירושלים, גם לגבי ירושלים. אז ככה ש... לבוא ולהגיד שתמ"א 35 התממשה רק ב-20-30%, לפחות באיפה שאני גרה, זה... כן, אבל אנחנו... אבל לא, אבל אי אפשר להגיד ש... וגם, וזה הכל עוד כתוצאה מזה שעצרנו ב-2008... לא, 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 לא אמרתי הכל. אנחנו הגענו ליעדים שלנו מזמן. אבל אנחנו לא מצליחים לממש את התוצר שאתם מביאים לנו. אני אגיד לך מה הבעיה בתמ"א 35. תמ"א 35, כשהיא קבעה את היעדים לרשויות המקומיות, היעדים, בדיוק, היעדים הסתמכו על בדיקות שנעשו ב-1995, ואז העלייה הייתה מאוד מתונה, ואנחנו יודעים שאנחנו מכפילים את עצמנו לדעת, גם מבחינת רמת החיים, וגם מבחינת אוכלוסייה, ולכן היעדים מלכתחילה הם לא נכונים, אבל זה לא שלא מימשנו אותה, מימשנו אותה, ועברנו אותה, כי תל אביב עברה, אבל תל אביב היה רק 300 ומשהו, היום כמעט 500. אפשר לפתח את זה, ה-500 אלף בתיאוריה, זה לא בתיאוריה. 100 אלף בהתחדשות עירונית. תשאל את מנחם לייבה אם יש לו תושבים בתיאוריה. אין תיאוריה. העובדה היא... יש לו עוד 60 אלף שאף אחד לא סופר אותם, זה חוץ מזה. היעדים שלהם היו נמוכים. בדיוק, התקלה הייתה יעדים נמוכים שהיו בתמ"א 35, לא זה שלא מימשו אותה, מימשו אותה. בסוף, ממשלת ישראל בודקת פחות כמה מלאי תכנוני יש לה באיזשהו מקום, היא לא מסוגלת להתמודד עם איכות המלאי. היא בודקת כמה עסקאות יכולה לחולל. הסרת המונים, במקום, אני סליחה שאני אומרת את זה, במקום אולי, אולי אני אומרת משהו שהוא לא ראוי לפריפריה, אבל אני חושבת שהדבר מספר אחד היום שצריך להיות סינכרון זה משרד התחבורה ומשרד התשתיות, ומשרד התחבורה, אם יהיה סינכרון איתו, אם יהיה לנו את הרכבת הקלה, את המערכת הסעת המונים במטרופולין דן, אז גם יהיה אפשר לבנות, אי אפשר היום, אין מה לא... אז ברור שאנחנו שמים היום בתוכנית, כל תוכנית שתביא היום, אנחנו נשים חסם מערכת הסעת המונים, כי אי אפשר יהיה לצאת מהבית, מה לעשות? כן, שלמה, וואו. אני, חכה רגע שלמה, תן להתפרע. אה? תן מה? קודם... אתם לא מכירים את האיש שדיבר, אבל אם אנחנו מצפים להצלה במדינה הזאת, זה ממנו. זה האיש. זה האיש היחידי בממשלה שרואה הוליסטי. אוי ואבוי אם אתה עובר לסקטור הפרטי. אוי ואבוי. תודה. אתה מפקיר את העתיד של הילדים שלי. אני אמור להודות לך על זה, נכון? לא יודע. לא יודע, כאילו להודות או לא. כן, זה מין מלכודת. רגע, שמת לב מי השתלט פה על הדיון? השתלטה על הדיון מדינת תל אביב. כן. זה יהיה אסון אם תאחדו את הרשויות במרכז הארץ. זה יהיה אסון. ואז אנחנו גמרנו לגמרי את המדינה הרבה יותר מהר ממה שאני מנבא.
תשקלו את זה עוד פעם. אסור לפתח הלאה את האזור המרכז כאזור הצפוף ביותר ב-2020. זה הולך להיות יותר צפוף מהונג קונג. עכשיו, מה קורה עם שאר? למה לא מדברים? איך מבזרים את הבנייה? יש לנו עתודות. אני יכול מחר בבוקר להתחיל לבנות 15,000 יחידות דיור. מחר בבוקר. אתה לא. אני כן. אתה לא. אני כן. אתה לא, כי בפנים יש את צהל שיושב לך בטירה, שאתה מכיר מצוין, ואת הבת שאי אפשר להזיז אותו, ואת לינקולן עם הבעיות שלו, וכל אחד מהדברים אנחנו מכירים מצוין, אנחנו נפתור אותם. אבל זה לא שאתה יכול בכלל להוציא 15,000 יחידות דיור, הלוואי שאתה יכול. אני יכול. תשאל את הדיאל אם אתה יכול. אני יכול ועוד איך. מה? אני יכול לעשות את זה. יונה, אנחנו מכירים את הדברים. אני יכול לעשות את זה, אבל לא מדברים על זה. לא מדברים על זה. לא מדברים איך להכיש את העניינים האלה. אוקיי. כי מדברים רק איך להיטיב עם מדינת תל אביב. למה לא לעשות, לפתח את אזור מעלות, את הצפון. מפתחים את מעלות, איפה מעלות? מה ישבנו שם ופתרנו את המטש במעלות? חלק מעניין. איפה שלמה? ניצן, האמת היא שהמטרה של הכנס הזה, של הוועידה, באמת לקדם בנייה וכו'. אבל כשאנחנו כראשי ערים מגיעים, אני שואל את עצמי, האם אני חי במדינת ישראל? האם מדינת ישראל ויתרה על הגליל ועל נגב? אני יודע שאתם עושים, ניצן, אתה עושה ופועל, וכשאתה אומר ממשלת ישראל, אין דבר כזה. שאלה של פקידות שעושה ועובדת. ממשלת ישראל אין לה אסטרטגיה ברורה מה היא הולכת לעשות בצפון ומה בונה. ובאה בתנאים ובאה לאותם כל הקבלנים וכל היזמים שיושבים פה, ואומרת להם, יש לכם תנאים כאלה וכאלה, לכו לראש העיר, תלכו לבנות. אם יש כזאת אסטרטגיה, זה דבר ראשון. דבר שני, אני מציע, תורידו מהפרק של איחוד רשויות מקומיות. זה שטויות. תלכו על האשכולות שאנחנו התחלנו. האשכול הזה הוכיח את עצמו בצרפת. לאחד 10 יישובים באשכול, עדיף מאשר לאחד 2 יישובים. הדבר השלישי שאני שואל, מה עם תוכניות לבנייה לסחירות? אין יותר דיור ציבורי ביישובים שלנו. יש משפחות נזקקות, יש זוגות צעירים שאין להם אפשרות, ואני אומר לך דבר, אני לא יודע אם תקבל אותו. תנו לרשויות המקומיות לבנות. תאמין לי, הם יודעים לעשות את זה יותר טוב ממדינת ישראל, מאותה ממשלה שאתה מדבר עליה. מה שנוח זה שכל ההצעות הללו, דרך אגב, במציאות שלא, הם קרו. הם קרו, רשויות מקומיות על קרקע חומה, יכולים לבנות דיור ציבורי. אבל תן לי כסף, כסף, כסף. אנחנו נותנים כסף, אתה יודע איך אנחנו נותנים כסף? סליחה, קובי, קובי, בירושלים. קובי, תעשה לי טובה, אל תפריע לי. קובי, אל תפריע לי. לך יש אפשרות להביא יזמים, כי בית אצלך בירושלים עולה 3, 4, ו-5 מיליון שקל. אני מדבר, סליחה, אני מדבר על יישובים כמו קריית שמונה, כמו חצור, כמו מעלות. תעודדו, תבואו לרשויות מקומיות עם מנות מימון, ותאמין לי שאנחנו מסוגלים לבנות. אני רוצה להגיד לך שמה שקורה בשבועות האחרונים, עדיאל אולי יפרט את זה יותר, זה מעניין? דווקא המכרזים הללו? אני עושה בילדאפ. יש מכרזים בפריפריה המרוחקת שהולכים ונתפסים אחרי שנים של כישלונות. למה זה קורה? למה בזמן האחרון פתאום מכרזים בבית שם, בטבריה, בצפת, שפעם אחר פעם היו יוצאים ונכשלים, אף אחד לא ניגש אליהם, ניגשים אליהם? בין היתר מפעולות שקורות היום, לא ניכנס לשפוט אותן, הנושא של המע"מ, הנושא של מחיר מטרה, כן, אחד האפקטים החיוביים שלו, כמו שאנחנו רואים, אולי אתם רואים את זה אחרת, זה שהם לפחות נתפסים. כלומר, היזמים אומרים, שווה ללכת לשם, יש שם דברים מעניינים שקורים. ולבמובן הזה יש בשורה. שלמה, אני רוצה לומר לך, אנחנו לא מזניחים את הפריפריה, זה לא, התפיסה שיונה מציג, שפיתוח תל אביב משמעותו כמילת הפריפריה, זה באמת תפיסה שאנחנו חולקים עליה. תל אביב חזקה, מרכז חזק, זה ישראל חזקה, וישראל חזקה, לדעתנו הצנועה, זה גם חיפה חזקה וגם מעלות חזקה בסופו של דבר. אסור להזניח, צריך לפתור את המטש במעלות בקו הביוב, צריך לעשות חזית הים בחיפה, אסור להזניח את הדברים. אבל מי שחושב שניוון המרכז הוא המפתח להתפתחות פריפריאלית, נדמה חלוק עלינו לצורך העניין, אבל דברים כאלה גם כמובן נידונים ברמה של ממשלה וברמת המדיניות בסופו של יום. דניאלה מסמנת לי, אז תודה רבה.